שלום לכולם, אנחנו בעזרת השם מתחילים היום חלק ב', חלק ב' של פרק ח', מאמר נקודת האמת, ספר מדרגת האדם. דיברנו בחלק הקודם על הטענות שאדם לא מאמין שיש דין של תשובה ולא מציאות של תשובה, יש לו על זה קושיות, ובוא נשתדל, בוא נראה איך הסבא מיישב את הקושיות, את הסתירות שיש לאדם הזה, שקשה לו לקבל את הדין של התשובה ואת המציאות של התשובה. אמנם אם נתבונן לאחר העיון בשתי הטענות האלה, טענות על הדין, טענה על המציאות, נמצא כי התורה סילקה שתי הטענות האלה מעיקרם. התורה כבר סילקה את הטענות האלה. איך התורה סילקה אותם? בואו נראה. התורה כבר דאגה לזה מראש וסילקה את הטענות. כי טענותיו על דין התשובה מופרכים לגמרי. הדין של התשובה, הוא אומר, זה לא הגיוני, מה אדם עשה? אדם מתחרט בעולם הזה, כשאדם חוטא, הרג, גנב, לא משנה, ונגזר עליו גזר דין, ואם הוא יגיד אני מתחרט, הרי לא מקבלים אותו. אז אם בעולם הזה לא מקבלים, אז גם בעולם הבא לא. כי בורא עולם סידר שהמלכות כאן בארץ תתנהג כמו המלכות למעלה. אם אנחנו רוצים לדעת מה הולך למעלה, אנחנו צריכים להתבונן מה הולך פה במלכות, בבית המשפט, למטה. אם פה לא מקבלים, אז גם שם לא. אז איך אתה אומר לי שהתשובה מתקנת, מקבלים אותו, והוא מתקן את העבר שלו כתינוק שנולד, כאילו לא חטא וכו'. אז אומר לגמרי, כי כל הסברה אשר בדינה דמלכותה אין מקבלים בתשובה, מה שאדם סובר שבעולם הזה לא מקבלים אדם בתשובה, לא מפני שהתשובה הוא נגד השכל, זה לא שהשכל, לחזור בתשובה, להתחרט, זה לא הגיוני, זה לא הסיבה, אלא מפני שאינו מבורר אצלם שתוכו כברו. למה לא מקבלים? כי התוכו לא כברו. אז מה קרה? לפי שאין האדם רואה מה שבלב חברו. השופטים לא יודעים מה הולך בלב. האדם אומר, אני מתחרט, בוכה, מתחנן. זה עדיין לא המודד לדעת שבאמת בתוך תוכו הוא באמת מתחרט חרטה אמיתית כנה במעט האחוזים, שלא ישוב עוד לחטא הזה לעולם. אי אפשר לבדוק את זה, אי אפשר לברר את זה. אז לכן לא מקבלים בעולם הזה את החזרה בתשובה של החוטא בבתי המשפט ובערכאות ובכל מיני דברים כאלה, בכל מלאכים, שרים וכו'. אבל אילו היה ברור אצלם שתוכו כברו, אם הם היו יודעים שעכשיו שהוא מתחרט, זה ממש, הוא לא רק מדבר בפה, זה בפנימיות שלו, בלב שלו יש חרטה אמיתית, עמוקה, והוא לא רוצה לחזור לחטא הזה לעולם, אם היינו יכולים לדעת את זה, אם היה ברור לשופטים כאן בעולם הזה, אז בלי שום ספק שהיו מקבלים אותו בתשובה. זה הגיוני לקבל. רק אנחנו לא יודעים איך לברר, בגלל שהיה לנו, אם היה לנו כלים, היינו מקבלים תשובה גם בעולם הזה. והראיה, הוכחה, שבעולם הזה כן מקבלים תשובה. יש לנו הוכחה שבעולם שלנו יש דבר כזה, בעולם שלנו מקבלים אנשים בתשובה. מה אתם, יש הוכחות? איפה ההוכחות? אומר לנו הסבא, שבראיה שאין לך חטא גדול כי מסייר ומרגל, מרגל, לטובת מדינת אויב. תפסו אותו כאן, שהוא רגל נגדנו לטובת האויבים שלנו. אף על פי כן, אם מכירים אותו כי יהיה מסור מכאן ולהבא, למלכות האחרת אשר נתפס בידם, בוודאי מקבלים אותו בתשובה, וזה דבר שהניסיון יוכיח אמיתתו. הוא מבטיח, עד היום הייתי נגדכם, ריגלתי למען האויבים, אבל עכשיו אני מבין, טעיתי, או שאני מתחרט, ואני אוכיח לכם שאני מתחרט. אני מוכן עכשיו להיות סוכן כפול, להיות מרגל לטובתכם, אצלם. תשחררו אותי באיזה עסקת שזה, תבדקו אותי, אני כבר, הנה, אני כבר עכשיו... אף אחד לא יודע שנתפסתי, אני עכשיו, תתנו לי לנהל כמה שיחות, הנה יגלו לי כל מיני סודות בשיחות האלה, או תתנו לזה, ואז אתם תראו שאני מגלה לכם הכל. ואז אין בעיה. או כגון שיקחו את אשתו והילדים שלו, כבני ערובה בינתיים במדינה, הוא מוכן, הם מוכנים, שבינתיים הם סגורים, מסוגרים, והוא משחררים אותו למדינה, למדינת האויב. משם הוא יודע שאם הוא יהיה לטובתנו ויעביר לנו מידע,
אז הוא בסוף יחזור, ימצא פה את אשתו ואת הילדים, בריאים והכל, הם לא במאסר, הם משוחררים פה, יכול לנהל פה חיים, יכול לחזור. אז אנחנו רואים אותו הולך לשם, למדינת האויב, חי שם, ושם הרי הם לא יודעים עדיין שהוא מרגל שלנו, לטובתנו. ואז הוא חושף כל מיני דברים חשופים, מידע חשוב, והוא מעביר לנו, מעדכן אותנו, ועושה הכל לטובתנו. נו, עכשיו אנחנו נעניש אותו על מה שהיה פעם מרגל נגדנו? לא. מקבלים אותו, כי עכשיו אנחנו יודעים בבירור, הייתה לנו איזו אינדיקציה, איזה דרך לברר אם הוא באמת מתכוון מכל הלב, ואנחנו, אם אנחנו מגלים שזה אמיתי, אנחנו סולחים ומוחלים. אז גם ככה, גם בעולם האמת, שם האמת כן יודעים, זה ההבדל, ששם למה כן מקבלים בתשובה? כי שם יודעים מתי האדם מתחרט חרטה אמיתית מכל הלב, ויש לו באמת כוונה טובה, אמיתית וכנה, לעשות תשובה ולחזור בו מכל העבר שלו. ואם כן, בדין התשובה כאן בעולם הזה, עכשיו אני מצליחה בעולם הבא, כן, הוא אדם חוזר בתשובה כאן, ואנחנו מה אמרנו, מה אמר על זה? שתלוי בתנאי אשר יעיד עליו הבורא, כן, זה היה מציאות למעשה, והוא באמת רואה, תלוי בבורא, הוא כן רואה כל הנסתרות ותעלומות שבליבו של האדם הזה, אז ודאי אם שב בתשובה שלמה, מקבלים אותו, זה לא דומה, בעולם הזה אין לנו כלים לברר, בורא לא יודע, כי אין כאן העיכוב שנמצא בדינה דמלכותה, בדינה דמלכותה, בדין של המלכות כאן, בעולם הזה, יש משהו שמעכב אותם, מלמחול לבן אדם שמתחרט שחוזר בתשובה. הם לא יודעים לדעת אם הוא באמת אמיתי או לא, אבל בשמיים כן יודעים, אז הם כן יכולים לסלוח כשהם יודעים שזה אמיתי. ואם שם היו מקבלים, אילו ידעו מצפונו, כאן במלכות שלה, בארץ פה, אם היו יודעים, אז היו מקבלים, אם היו יודעים את המצפון שלו, היו מקבלים אותו בתשובה. אז גם כאן למה לא יקבלו, אז למה בשמיים לא יקבלו אותו? כי זה אותו דבר. והיא נמצא, כי דין התשובה יש לו קיום בספרה, אפילו בהיגיון זה מסתדר, דין של תשובה. ומה שכתבו, שהוא רק נדבה וחסד, בספרים הקדושים כתוב, שזה, כל התשובה זה חסד מאיתו יתברך. אבל תקנו במסילת ישרים שאומר שמה שזה זה לא רק חסד, יש בזה גם משפט, יש בזה קצת גם הדין משולב עם החסד, כן? זה לא ממש חסד גמור, אי אפשר שבן אדם יעשה מה שבא לו ומחלו לו אחר כך. יש גם במחילה הזאת, יש גם משפט שם. טוב, זה ממסילת ישרים מעריך בזה. אז יש כאן לכאורה קושייה. כרגע הסבא אמר לנו שתשובה זה הגיוני, זה הדין. אם זה הדין, אז למה כתוב בספרים הקדושים שתשובה זה עושים לנו טובה, נדבה, חסד, מבטרים? מה זאת אומרת? הוא לא מטעם עצם דין התשובה. זה לא בגלל שאין דין תשובה. דין תשובה יש בהיגיון, בספרה יש. כי זאת מחיוב השכל. השכל מחייב, ההיגיון מחייב שאדם שבאמת מתחרט, אנחנו נסלח לו. אלא מטעם, אם צדקת, מה תיתן לו? עשית תשובה. מה בורא עולם מרוויח? מה אתה עושה בשבילו? אתה עושה משהו בשביל בורא עולם? הוא מרוויח מזה משהו? מה זה נותן לו? מה נותן לו המצוות שלך? ומה נותן לו העבירות שלך? לא נותן כלום. אז למה שזה? למה הוא סולח לך בכל זאת? עצם העובדה, זה גם בהיגיון, אבל זה שאתה לא נותן לו כלום, ובכל זאת, בורא עולם מקבל את זה, כאילו הוא מקבל מאיתנו משהו, כמו הפסוק שאומר, תנו עוז לאלוקים. אנחנו נותנים כוח לפמליה של מעלה. מה, פמליה של מעלה? צריכים את הכוח שלנו? קורצי חומר, אבק ואפר, כאן בעולם הזה אבק ואפר. אלא זה חסד, כאילו אנחנו פועלים כאן ומשפיעים למעלה, נותנים כוח לעולמות העליונים, לפמליה של מעלה. אז זה חסד. ולפי זה כל קטנות המוח בדין התשובה, שאדם אומר לא, יש תשובה, לא מקבלים, כן מקבלים, עושה שלו קושיות, הוא שכלות בהבנת העניין, טיפשות, שאדם לא מבין את העניין של התשובה. ועוד יותר, יותר מזה. כאילו יהיה, בוא נגיד לרגע, שבאמת, באמת, זה רק חסד. בורא עולם נותן מוחל בחסד. בסדר? נגיד שזה היה ככה. נגיד שבספרה ובהיגיון לא נתפס אדם עושה תשובה. אין בזה היגיון, נגיד. אבל מה? בורא עולם עושה חסד. נגיד שזה היה כך. זה מה שאומר. כאילו יהיה, גם כי עצם דין התשובה הוא נדבה וחסד. נגיד שזה היה כך. גם כן, אין שייך שאצל דין זה יגרע אמונתו יותר משאר הדינים.
בסדר, אז נגיד שזה חסד. אבל מה? הרי אתה מאמין שכל התורה מאת הבורא התברך. בורא עולם אמר, בהמה כזאת היא אסורה לאכול. למה אסור לאכול? אתה מבין? לא מבין. אתה מאמין לבורא עולם. מה שהוא ציווה, הכל בסדר, הכל לטובה. גם מה שאסר, גם מה שהתיר, זה אם קרה, התערבב, חלב, בשר, אסור. למה אתה? אני מאמין לבורא עולם. מאמין לתורה שזה אסור. אז מה אכפת לך? אין היגיון, נכון? יש היגיון בצמר ופשתין? לא יודע. יש היגיון בפרה אדומה? לא. אנחנו מקבלים את זה, מאמינים בתורה, מאמינים בורא עולם, שהכל בסדר, זה ממנו. אתה מאמין שזה ממנו? אז גם אם נגיד שהתשובה זה חסד, אבל זה ממנו. אז תקבל את זה בגלל שזה ממנו. אז מה אם יש לך קושיות? גם על בשר וחלב יכול להיות שיש לך קושיות. גם על שעטנז, גם על כלאיים, כלי הקרם, ועל כל מיני הלכות של פרה אדומה. אתה מקבל את זה, אפילו שיש לך קושיות ואתה לא מבין, אז גם את התשובה תקבל, אתה לא מבין, זה חסד, עושה אותנו נדבה וחסד ומוחל וסולח, תקבל את זה. גם כן, אין שייך שאצל דין זה יגרה אמונתו יותר מכל הדינים. למה פה אתה מאמין פחות מכל ההלכות האחרות, מכל הדינים האחרים בתורה? כי מי שיגיד לך, כי הוא איסור, מי שאמר לך שאדם שמתגלח בתער זה איסור, אוכל לבלה או טרפה זה איסור, מי אמר לך? בורא עולם. הוא יגיד לך כי התשובה מחפרת, אז הוא אומר לך גם כן שהתשובה מחפרת, כמו שאתה מאמין לו בזה שזה איסור וזה עבירה ואתה לא עושה, תאמין לו גם פה שהתשובה מחפרת. ואם אין אתה מאמין בכל הדינים, אם אתה אומר שכל הדינים האלה אני לא מאמין גם כן, אז אתה לא מאמין, אז הולך תעשה את כל העבירות ואל תחזור בתשובה. תשובה לא שייך אליך, תשובה שייך למי שמבין, מי שמאמין שהדינים האלה באו מהר סיני מאת הבורא יתברך, והם אסורים בתכלית האיסור, ויש על זה עונשים ויש שכר טוב למי שמקיים אותם, אצלו שייך תשובה. אבל מי שאומר אני לא מאמין לדינים, אין אתה שייך לתשובה, גם תשובה לא שייך אצלך, אז אל תקשה קושיות על התשובה, כי אתה בכלל לא שייך לתשובה. ואם אתה רוצה לשוב, אתה מאמין לדינים, רוצה לעשות תשובה, אלא שדין התשובה קשה לך, יש לך קושיות על החזרה בתשובה, איך מקבלים, איך מוחלים, איך סולחים, למה קשה לך כאן יותר מבכל מקום? כמו ששאר המקומות אין לך קושיות, גם פה לא אין לך קושייה. שם זה הבורא עולם, פה זה גם בורא עולם. הבורא עולם שאסר עליך את הדברים האלה, הוא גם אומר לך שאם תחזור בתשובה אני מחפר לך. ואם החטא אתה מכיר מצד השכל, מצד ההיגיון שלך, אתה מבין את החטא. יען כל החטאים שורשם במידות, אתה מבין שמאיפה באים חטאים? מהמידות, משם באים כל החטאים. והמידות הן המפורסמות, ואין צריכים ראיה לגנותן או לגנותן. אתה לא צריך הוכחה שהמידות המושחתות של האדם, קמצנות, כעס, כעס, גאווה, כבוד, קנאה, תאווה, כל אלה, חמדנות, כל אלה מידות אסורות, אין ויכוח. אתה בהיגיון נתפס אצלך, נכון? שהם לא טובים. אתה מכיר את זה, שמי שחוטא, הגורם שלהם זה המידות. והמידות אצלך זה פשוט שזה גרוע. זה ברור גם בהיגיון, בשכל. ולכן, על זה אתה רוצה לחזור בתשובה, לכן אתה רוצה לשוב. נכון? כי אתה מבין שזה מגונה, וזה בשכל גם נתפס, וצריך להתחרט על זה. יופי. רק התשובה, אין אתה מכיר מצד השכל. אבל אתה אומר, אני מבין את ההיגיון שבעבירות שהן לא טובות, אבל אני לא מבין את ההיגיון שעומד מאחורי התשובה. יען כי אינך יודע ואינך מבין איך יכול האדם לצאת נגד זרם החיים, איך האדם יכול להשתנות לגמרי, לשנות כיוון ב-180 מעלות לכיוון ההפוך. דע לך דבר אחד, חשוב מאוד, אם כל הכרתך הוא רק הכרת השכל, אז ההכרה הזאת כלא נחשב, וכמוץ תהיה נגד רוח הניסיון. חבל מאוד, גרוע מאוד, אם יש בן אדם שכל המצוות שהוא שומר, זה רק בגלל שזה הגיוני. זה הגיוני, למה זה לא טוב? כי זה בא מהמידות הרעות. מידות רעות זה הגיוני בכל העולם שזה מגונה, וזה לא טוב המידות המושחתות. אז לכן זה נחשב כעבירה. על זה אתה בונה, זה עבירה בגלל שהשכל שלך אומר, ולא בגלל הציווי של בורא עולם, לא בגלל התורה, לא בגלל האמונה. זה גרוע מאוד, למה? כי אחר כך יבוא שכל אחר,
עכשיו זה היגיון, יכול להיות היגיון אחר, יבוא מישהו עם היגיון אחר, יבוא איזה כופר, איזה גוי, פילוסוף, וישבש לך את ההיגיון שלך, הוא יכול לשכנע, יש לו כוח שכנוע, הוא יודע לבלבל אנשים עם השכל שלו, יביא לך הכרה חדשה, היגיון חדש, ואז כל המצוות שלך הלכו לפח, כי אתה יותר לא תרצה לשמור, כי יש היגיון חדש שסותר את כל ההיגיון הקודם. לכן בזמן ניסיון, האדם נכנס בו רוח שטות, כי הביא גם עוד זה טעם, למה הוא ייפול, למה? כי אם אתה בנוי על היגיון, ולא על יראת שמיים, ולא על אמונה, אתה בנוי על היגיון, לא לעשות עבירות, בנוי רק על היגיון. הרי בשעה שאדם חוטא, נכנס בו רוח שטות. רוח שטות נכנס, כל הרוח החוכמה שלו, והדברים הטובים שיש לו בפנים, האידיעות, ההכרות הטובות, הדברים הנפלאים שיש לו, תורה, אווירת שמיים, הכל פורח מהאדם, בשעה שהיצר נכנס ושולט, נכנס ברוח שטות, זה בעל הבית אחר, הבעל הבית החדש שהגיע, היצר הוא מסלק את בעל הבית, אומרת הגמרא, בשעה שבא היצר הרע, אין אדם שזוכר את היצר הטוב. אז מה זה שאתה בנוי על היגיון? יבוא היצר הרע ייכנס, יסלק לך את כל הדברים הטובים שאתה יודע. אלא אם כן אתה בנוי על יראת שמיים, על אמונה חזקה, על ביטחון ודברים טובים של האמונה. אז אתה יכול, יש לך כוח לעמוד בניסיונות, רק זה. אז מה, אתה רוצה לבנות את המצוות שלך על אמונה, על שכל, והתשובה לא מסתדר לך עם השכל? לא, תבנה את כל המצוות שלך על מה שאתה נזהר מעבירות, ואתה מקיים מצוות, תבנה את זה על יראת שמיים, על הכרה בבורא, נותן התורה, זה, אני מאמין שהוא נתן. מה אכפת לי? אני לא בגלל ההיגיון אני מקיים, בגלל ציוויו התברך מצווה מלשון ציווי. אתה מאמין לו? עכשיו לא יהיה לך גם קושיות על התשובה, כי גם זה ציווי של בורא עולם. כמו שאתה מאמין לו בכל המצוות, תאמין לו גם בתשובה. ולא לבד שאין לו מחילת אבונות, אדם כזה, שקשה לו עם התשובה, והוא, כל המצוות שלו בנויות על השכל וההיגיון שלו, אז אין לו מחילת אבונות על העבר שלו, על המידות ועל התכונות, אין לו מחילת אבונות, למה? הוא לא עשה תשובה, הוא לא עושה תשובה, הוא כל מה ששמר מצוות זה רק על פי ההיגיון, ותשובה הוא לא עושה, כי על פי ההיגיון זה לא מסתדר, אז ודאי שלו, העבר שלו נשאר איתו, הוא לא חוזר בתשובה. אלא אין לו קבלת המצוות על להבא. למה אין לו? כי הוא הולך לפי היגיון. אז גם להבא, הוא לא יכול גם לקבל מצוות להבא. תשובה, מה זה תשובה? חרטה, וידוי, קבלה לעתיד. אם אין לך חרטה ואין וידוי, אז איך יהיה קבלה לעתיד? באוויר? קומה שלישית, בלי יסודות, בלי קומת קרקע, בלי קומה ראשונה, איך יכול להיות? אין לו גם קבלה, הוא לא יכול גם לעשות קבלה לעתיד. ואם בא לשוב אל השם, אתה רוצה לעשות תשובה? יש לך רק ברירה אחת, רק דרך אחת לחזור בתשובה. הלא בהכרח צריך לבוא מצד, כי עבר את פי השם. פשוט מאוד, עברת על ציווי של בורא עולם. זה הדבר היחיד שצריך לדחוק אותך ולגרום לך לעשות תשובה. ודוחק לו העבר, העבר מפריע לו, אומר מה, אני אסחב את כל העבר הזה, מה שעשיתי נגד רצונו התברך, איך אני אחיה עם זה? ורוצה לקיים את רצונו על להבא, רוצה לקיים, רוצה לקבל על עצמו, להבא אני לא אקשל בזה, אבל מה מפריע לו? אלא שאינו מאמין במחילת אבונות, קשה לו להאמין שיש מושג כזה שמוכלים על אבונות, אז על זה יש לו קושיות, אנחנו מקשים עליו, על הבן אדם הזה. על זה הוא מופרך מיני ובי. מתוך הדברים שלו בעצמם, יש קושיות בסתירות עליו. מתוך הדברים שלו. בסדר. מה אנחנו מקשים עליו? אם אתה מכיר את העבירה, למה אתה מכיר את זה שזה עבירה? מצד, כי התורה אמרה כך, נכון? התורה אמרה שזה עבירה. הלא מנדה אמר, מי שאמר שזה עבירה, הוא גם אמר, מה הוא אמר? שגדולה התשובה, שזדונות נעשות לו כזכויות.
הגמרא מסכת יומא בבב, מה כתוב? אם חזר בתשובה מפחד מהעונש, אז הזדונות, מה שעשה במזיד, זה נחשב כשוגג. אבל אם הוא חוזר בתשובה מאהבת הבורא, לא בגלל, לא מפחד מהעונשים, יסורים, לא מפחד מכלום. מפחד רק אומר, איך פגעתי במלך כזה גדול, רב וניסה, שעושיתי רק חסדי ורק טוב. תודה רבה בכלל שבראת את הנשמה שלי. עוד לפני שהרדתי לפה, הנשמות היו בגוף, היו במקום שנקרא, מקום שנקרא גוף. אנחנו מחכים, אין בן דוד בעד שיכלו נשמות שבגוף, יש מקום שנקרא גוף, כל הנשמות שאמורות לעתיד להגיע, כולם נמצאות שם מחכות, סטנדביי, אומרים באנגלית, בהמתנה, עד שהגיע הזמן של כל נשמה לרדת, אין בן דוד בא עד שיכלו כל הנשמות, עד שירדו כולם. אז תודה רבה שבראת אותי בכלל בתור נשמה, יכלת לא לברוא אותי. אחר כך תודה רבה שהורדת אותי פה לעולם, תודה רבה נתת לי הורים כאלה, אחים כאלה, אחיות כאלה, סבים, סבתות, שכנים, מכרים, חברים, ידידים, מורים, רבנים וכולי, חברה, עבודה, כל מה שהבאת לי, הכל, בריאות, פרנסה, זוגיות, חינוכים, נחת ילדים וכולי. אז מי שאמר שזה עבירה, הוא גם אמר שאם אתה חוזר בתשובה מאהבה, זה נהפך למצוות. כי פועל אחד אמרה, מי שפועל את זה, מי שעשה את הפעולה הזאת, שאמר, שכתב בתורה שזה עבירה, הוא גם עושה את הפעולה של התשובה של הכפרה. וממקום אחד יצאו שניהם, ואין הכרעה להאמין את זה יותר מזה. אתה לא יכול להאמין למצוות, זה הבורא. תשובה זה לא הבורא? מה יותר, למה זה יותר חזק? למה זה אתה מאמין לזה ולזה לא מה? פה יש יותר עוצמה? אין, זה שווה. שניהם זה בורא עולם. כי מי שאמר לך על עבירה שהיא עבירה, הוא אמר לך על תשובה, כי היא תשובה. אם כן מוכרחים לעשות תשובה, אם נשים את הקושיות בצד, ענינו עליהם בסייעתא דשמיא, וניפגש להמשך הפרק, פרק ח' כאן בנקודת האמת, להמשך בחלק ג' בסייעתא דשמיא בשיעור הבא. כל טוב.